שלום לכולם, כאן סופרמן מ-FXP. מה שאתם רואים ירד במפה שלי שלג די הרבה זמן, ואני רוצה לראות לכם מה המדריך לדלת אוטומטית כמו שאתם רואים בקניון ודברים כאלה. רואים, הם מתקרבים לדלת, דורכים על פרשר פלייטס והיא נפתחת ונסגרת כשאתם הולכים. אתם רואים? והיא נסגרת. פה זו דלת שבניתי מאותו מדריך, פשוט זה לא הקליט את הקול שלי, אז אני אעשה אותו שוב בשבילכם. הנה. עכשיו בואו נלך לבנות אותה. אני חושב שפה זה שטח טוב לבנות אותה. אוקיי, אז מה שאתם צריכים, בואו נעבור על הדברים. אני צריך, טוב, אין לא ממש חשובים, רק השובל, אבל לא ממש. מה שאתם צריכים זה שתי חבילות של רדסטון, אפילו פחות טיפה, כאילו חבילה וקצת, שתי חבילות של סטון, שלוש אם אתם רוצים למלות את כל המבנה כמו שאני עשיתי פה, כאילו קיר שלם ושלא יראו את המערכת רדסטון, פרשר פלייטס, אפשר גם מעץ, רדסטון טורצ'ז, שתיים ליתר דיוק, וסטיקי פיסטון. אוקיי, עכשיו מה שאנחנו עושים זה אנחנו עושים מגדל של שלושה סטיקי פיסטונס, סופרים ארבע, ובחמישי עושים עוד מגדל, רגע, עוד מגדל כזה. אוקיי, זה מש... איך זה שזה אמור להיראות? כן, שכחתי. אתם יכולים לקחת איזה צבע שאתם רוצים, איזה בלוק שאתם רוצים, זה לא משנה, העיקר שהוא יוכל לזוז עם הפיסטון. כי לדוגמה, אופסיליאן לא זז עם הפיסטונס. אז אני אקח עכשיו דוגמה כחול וירוק, ומזה אנחנו נעשה את הדלת שלנו הפעם. אז תעשו את הדלת בין הפיסטונים. אתם רואים כאילו שהפיסטונים, איך שאתם שמים אותה, עוד לא נוגעים בדלת. אוקיי, ככה זה אמור להיראות. עכשיו, מהפיסטון השני, תעשו מדרגות בשני הצדדים. ככה. ו... תחפרו מנהרה, רגע, שכחתי דבר אחד. כשאתם מסיימים לעשות את הקיר ואת המדרגות, לפני שאתם חופרים את המנהרה, תמלאו את המסגרת של הדלת. תעלו ארבע פה, תעלו ארבע בכל פינה. איפה שהשטח הריק, תעלו ארבע עם כל בלוק שאתם רוצים לחסות. איתו. והנה וזהו, עכשיו אני ארד פה וככה זה אמור להיראות. עכשיו תתחילו כמוני את המנהרה, ופה זה מיותר. תחפרו מתחת למדרגה ותשימו בה מתחתיה רדסטון טורץ' בשני הצדדים. עכשיו תרדו עוד שורה במנהרה ולא לחפור את הבלוק שעליו מונח הרדסטון טורץ', ותחברו את הכל עם רדסטון ככה שיהיה פה שביל, אבל לא, רואים? זה לא נוגע וזה לא נדלק, זה בכוונה. עכשיו מה שאתם צריכים לעשות זה לחפור מתחת לדלת ועד למתחת לבלוקים, ולעשות פה כמו שישייה יפה כזאת של רדסטון. עכשיו עכשיו תמלאו אותה, אנחנו רק נצא מפה.
ותמלאו את המנהרה ככה. וזהו, ככה לא רואים כלום. ועכשיו שימו רדסטון פה מתחת לבלוק השני, ותראו שהפיסטון הזה נדלק פה, הפיסטון הזה ידלק ולמעלה, והפיסטון העליון ידלק. אותו דבר בצד השני, אופס, בצד השני, והנה. עכשיו תיקחו את הפרשר פלייטס ותשימו אותם במרחק 2 מהדלת, על השורה של הרדסטון שעשינו. עכשיו שאתם מתקרבים, זה נפתח. עכשיו, אם תשימו גם פה פרשר פלייטס, הדלת לא תיפתח. אם אתם רוצים לעשות דלת רק לכיוון אחד, אז תעשו כמו שעשיתי וזהו, ואז פשוט תחסו. אבל אם אתם רוצים לעשות דלת לשני הכיוונים, שגם נפתחת החוצה, תחפרו, תחפרו עד שאתם רואים את הרדסטון שעשיתם, ותמלאו גם פה. אל תדאגו, הכל יגיע. אחרי שכיסיתם, אתם יכולים לשים את הפרשר פלייטס ולראות שזה עובד. עכשיו, יש כמה טריקים בלחסות את זה, כי אם לדוגמה, אני תכף אראה לכם, אם תשימו בלוק, אם תשימו בלוק פה, אתם רואים? הפיסטון הזה ייסגר. אז אסור לשים פה את הבלוק, אני תכף אראה לכם איך לחסות. אז קודם כל תעשו ככה מסביב לכל הרדסטון, תעשו גג קטן, שעד אותו. אופס, לא טוב. ותעשו פה. אם אתם רוצים אתם יכולים לשים פה זכוכית, שזה יהיה גם יפה. ואתם סוגרים פה. כמו שאתם רואים, זה עדיין עובד. אז הבנתם, תעשו מסגרת. צריך את זה אחד אחרי הקובייה הזאת. אופס, נראה. ונרד עד למטה. נעשה פה. נעשה פה. עכשיו פה שוב, אתם יכולים לשים זכוכית אם אתם רוצים שזה יהיה גם יפה. ולשים פה, וסיימנו. אני נלך לחזית, יכולים לראות שאני מתקרב לדלת, היא נפתחת, ולכיוון השני. זהו, אז זה היה המדריך, מקווה שנהנתם, תודה ולהתראות.